The Israeli military's chief of staff, Lieutenant General Herzi Halevi, said in a video released on October 17th that Israel had settled the score with Hamas leader Yahya Sinwar, who the army said was killed in Gaza. Standing in what the army said was the location where Sinwar was killed in southern Gaza, Halevi said Sinwar was responsible for the shock attack on Israel a year ago on October 7th that sparked a devastating war in Gaza. ואני מניח שאם היינו משאירים אותו בחיים, הוא היה עושה את זה גם קדימה. אנחנו קצת אחרי השבעה באוקטובר וקצת לפני שמחת תורה, וב-11 ימים שבין השנה של הלוח העברי לבין השנה של הלוח הלועזי, אנחנו סוגרים חשבון עם סינואר שאחראי ליום המאוד מאוד קשה הזה שהיה לנו לפני שנה. Israeli Defense Minister Yoav Gallant and Israel's army also confirmed on October 17th the killing of Yahya Sinwar and called on Gaza residents to free the hostages and surrender. Prime Minister Benjamin Netanyahu said that Israel will continue to fight the Islamist militant group Hamas in Gaza until the remaining 101 hostages are released. Sinwar's death represents a major boost to the Israeli military and Netanyahu after a string of high-profile assassinations of prominent leaders of its enemies in recent months. מדינת ישראל סגרה היום חשבון ארוך שנים עם יחיא סינואר, רוצח ומחבל שפל. יחיא סינואר זה המחבל, רב המחבלים, שתכנן וביצע את השבעה באוקטובר, שבו נרצחו כל כך הרבה ישראלים תמימים. ילדים, נשים וזקנים. יחיא סנואר סיים את חייו כשהוא מוכה, נרדף, נמלט על נפשו, לא מפקד על הארגון שלו ורק דואג לעצמו. זה מסר ברור לכל האויבים שלנו. צה"ל יגיע אל כל אחד שמנסה לפגוע באזרחי ישראל או בכוחות הביטחון ויבוא איתו חשבון. אבל זה גם מסר מאוד ברור לתושבי עזה. האיש שהמית אסון על רצועת עזה, שבשל המעשים הרצחניים שלו אתם סובלים, הסוף של האיש הזה הגיע. זו השעה לצאת החוצה, לשחרר את החטופים, להרים ידיים, להיכנע. אזרחי ישראל, לפני שנה חגגנו את חג הסוכות. באותה עת בדיוק, יחיא סינואר עסק בהכנות האחרונות לטבח השבעה באוקטובר. אני ניצב בפניכם היום כדי לבשר לכם שיחיא סינואר חוסל. מי שביצע את הטבח הנורא ביותר בתולדות עמנו מאז השואה, רב המרצחים שרצח אלפי ישראלים, חטף מאות אזרחינו, חוסל היום על ידי חיילינו הגיבורים. והיום, כפי שהתחייבנו לעשות, באנו איתו חשבון. היום הרוע ספג מכה קשה, אבל המשימה שלפנינו עדיין לא הושלמה. למשפחות החטופים היקרות, אני אומר, זהו רגע חשוב במלחמה. אנחנו נמשיך בכל הכוח, עד להשבתם הביתה של כל יקיריכם שהם יקירינו. זו מחויבות עליונה שלנו, זו מחויבות עליונה שלי. חיסולו הוא ציון דרך חשוב בשקיעת שלטון הרשע של החמאס. ואני מבקש לומר שוב, בצורה הכי ברורה, החמאס לא ישלוט יותר בעזה. אני קורא לכל מי שמחזיק בחטופנו, מי שיניח את נשקו וישיב את חטופנו, נאפשר לו לצאת ולחיות. ובאותה מידה אני אומר, מי שיפגע בחטופנו, דמו בראשו, נבוא איתו חשבון.
השבת חטופינו היא הזדמנות להשגת כל יעדינו, והיא מקרבת את סיום המלחמה. לעמי האזור אני אומר, בעזה, בבירות, ברחבי האזור כולו, החושך נסוג והאור עולה. יש בפנינו הזדמנות גדולה לבלום את ציר הרשע וליצור עתיד אחר. עתיד של שלום, עתיד של שגשוג באזור כולו. ביחד אנחנו יכולים להדוף את הכללה ולקדם את הברכה. כעת ברור לכולם, בארץ ובעולם, מדוע התעקשנו לא לסיים את המלחמה, מדוע התעקשנו מול כל הלחצים, כן להיכנס לרפיח, המעוז המבוצר של החמאס בו הסתתרו סינואר ורבים מרבי המרצחים. היום שוב הבהרנו מה קורה לאלה שפוגעים בנו. היום שוב הראינו לעולם את ניצחון הטוב על הרע. אבל המלחמה יקיריי, טרם הסתיימה, והיא קשה, והיא גובה מאיתנו מחירים כבדים. ניוס דסק, קהומותי גלובל.